מאמר לאחרונה על הרב קוק. אמרתי שזה יכול להיות מעניין לקרוא ביחד את המאמר, לקבל איזושהי תמונה כללית על הרב קוק. ואגב כך, אם תרצו, תיקחו את הדף הזה, אני קצת ארחיב בנקודות שאולי כדאי להרחיב. המאמר הזה בעצם הוא מכתב. ביקשו ממני לכתוב מכתב אל הרב קוק, לרגל שנת ה-70 שנה. ביקשו מאוד, כמובן, אנשים רבים וטובים במקור ראשון. נבל הרעיון. מקור ראשון. מקור ראשון, נבל הרעיון. כותבים אל ראשוני הציונות. הרב קוק הוא בוודאי אחד מראשוני הציונות. לרגל שנת ה-70, מכתב שאנחנו כותבים בדור שלנו, אחרי 70 שנה להקמת המדינה, כותבים אל הראשונים. ומספרים להם מה קרה ומה התאמת מחזונם, מה לא התגשם מחזונם. אז ביבי כתב לבן גוריון, היו כאלה שכתבו להרצל. בקיצור, מכתבים שונים, אני, ביקשו ממני לכתוב אל מכתב לרב קוק. וכתבתי. אתם רואים, לא התעצלתי, יותר כלל צערי בהרבה דברים שמבקשים ממני, אני לא כל כך מצליח, כן, למלא את הבקשה, אבל הפעם, כיוון שאמרו לי שמדובר ברב קוק, אמרתי, זאת הזדמנות ככה לכתוב משהו שקצת מסכם איזשהו מבט כללי על הרב קוק. אז זה חלק אני מביא את זה, כי חגגנו עכשיו 70 שנה למדינה, חגגנו עכשיו גם בכ"ח באייר, אתם יודעים שזה לא רק 70 שנה למדינה, כ"ח באייר שממש ציינו לאחרונה, זה יום עלייתו של הרב קוק לארץ, כ"ח באייר, אז גם זה יום חשוב, אתם יודעים שעל המצבה של הרב קוק כתוב רק תאריך עלייתו לארץ, תאריך עלייתו לירושלים, ג' אלול, ועלייתו לגנזי מרומים. גם ג' באלול. אבל הוא לא כותב את תאריך לידתו. תאריך לידתו לא מופיע על המצבה. תאריך הלידה האמיתי, שאדם עולה לארץ ישראל. החיים בחוץ לארץ לא שווים כלום. זה, האמת היא, יש אמירה מאוד חזק. יש איזה רב שהיה מקורב לרב ציודה, והרב ציודה אמר לו, כ"ח באייר, עלינו לארץ. כל משפחת הרב קוק. הרב יעקב, לא הרב קוק. לא, זה ידוע, אבל זה שהוא מצווה לא לכתוב את תאריך הלידה הביולוגי שלו. בחוץ לארץ. בחוץ לארץ. כי החיים בחוץ לארץ הם לא נחשבים חיים. באמת, אבל הוא הגיע מחוץ לארץ עם תרמיל מלא. הוא הגיע מחוץ לארץ כבר עם תרמיל מלא. הוא כתב דברים רבים בחוץ לארץ. אבל בכל זאת, עובדה היא שהוא מבקש לא לכתוב את תאריך לידתו הביולוגי. זה מאוד מעניין. אבא שלי, זיכרונו לברכה, אבא שלי, זיכרונו לברכה, ביקש גם הוא לכתוב, אמנם הוא לא היה כל כך רדיקלי, אבל הוא ביקש גם הוא לציין על המצבה את תאריך עלייתו לארץ. לא רק תאריך לידתו, בדרך כלל קובעים לידתו ופטירתו. גם את תאריך עלייתו לארץ כתאריך משמעותי. אבל הרב קוק הרחיק לכת אפילו יותר, ולמעשה לא ביקש לו, ברור שהמצבה היא מבוססת על הצוואה שלו, לא לכתוב בכלל את תאריך הולדתו. דרך אגב, הרב צבי יהודה בעניין הזה היה די קיצוני. אתם יודעים שהרב צבי יהודה לא הדפיס בתוך הספר שנקרא מאמרי הראיה, לא הדפיס את, מה זה? הבטריה כנראה. הבטריה החלשה. יונתן, תטפל בזה. הרב צבי יהודה ביקש, הרב צבי יהודה ביקש, לא הכניס לתוך הספר מאמרי הראיה מאמרים של הרב קוק שהוא כתב בחוץ לארץ. וכששאלו אותו, הוא אמר, זאת תורת חוץ לארץ. תורת חוץ לארץ, היא לא התורה האמיתית של הרב. אני בזמנו כתבתי עבודה גדולה, את עבודת המאסטר שלי, כתבתי על המאמרים שהרב קוק כתב דווקא בחוץ לארץ, כי כמעט באמת לא כתבו עליהם.
תעודת ישראל ולאומיותו, ואפיקים בנגב, ועצות מרחוק. וקיבלתי... הכתבים נמצאים באיזשהו מקום? כן, זה התפרסם בעיתונות. הוא פרסם מאמרים בחוץ לארץ, בעיתון הפלס, בעיתונים אחרים. משם זה נלקח. כן, ותדעו לכם שלא היה לי קל להשיג. אני הייתי הראשון שפרסמתי את המאמרים האלה. זה היה עוד לפני אוצרות הראייה. לפני שהרב צוריאל פרסם את המאמרים האלה. במסגרת העבודה שלי, אז פרסמתי גם חוברת מלווה של המאמרים. אני כתבתי עליהם את הפירוש. על כל פנים, אז חוץ לארץ. אז כ"ח באייר, אנחנו חוזרים, כ"ח באייר, לרגל כ"ח באייר, ולרגל 70 שנה למדינה, זה יפה ככה לעשות איזה מין סיכום כזה. אני כותב אליך רבנו, במלאת 70 שנה להקמת המדינה. כן, המדינה שעליה חלמת ודיברת וכתבת כבר לפני יותר מ-100 שנה, לא זכית לראות בהקמתה, עלית לגנזי מרומים בג' באלול תפרש צדה ה' 935, אבל כתבת ודיברת עליה בביטחון כל כך גדול כאילו היא מציאות קיימת. כמה צדקת רבנו בכל מה שאמרת כבר אז. קודם כל, מילה לגבי המדינה. אתם יודעים שהרצל, הרצל קרא לספרו, שנחשב ספר היסוד של התנועה הציונית, הוא קרא לו יודנשטאט, שבגרמנית פירושו מדינת היהודים, זה אכן תורגם לעברית, מדינת היהודים. וכך גם בקונגרסים השתמשו במושג מדינת היהודים. לא השתמשו במושג מדינת ישראל. עד כמה שאני יודע, צריך לבדוק את זה, אני לא עשיתי, בדקתי את כל הספרות הציונית. הראשון שהשתמש במושג מדינת ישראל היה דווקא הרב קוק. הוא בוודאי מן הראשונים, אולי אפילו הראשון, והוא מדגיש דווקא את הרב, את המושג מדינת ישראל. מדינתנו, מדינת ישראל, יסוד כיסא השם בעולם. הוא משתמש הרבה מאוד במושג מדינת ישראל, ולא במושג שהרצל משתמש בו, וברור לגמרי שכשהוא מתכוון לחזור אל השם ישראל, הוא מתכוון לחזור אל עם ישראל של התנ"ך, לא יהודה, השם יהודי ויהודה הוא שם שבטי. זה רק שבט אחד מתוך 12 שבטים. אנחנו חוזרים כעם מאוחד, אנחנו חוזרים לקיבוץ גלויות, ולא רק יהודה. אולי גם הוא מבטא בזה את החזון של קיבוץ 12 השבטים. יש הרי דעה כזאת שעתידים 10 השבטים לחזור זמן הגאולה. קודם כל חוזרים אל השם התנכי, וכשחוזרים אל ישראל זה גם חוזרים כי שרית עם אלוהים, עם אנשים, ותוכל השם ישראל מבטא את הגבורה של עם ישראל, את היכולת שלו להיאבק ולנצח, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. בקיצור, מבחינת הרב קוק אין דבר כזה, אני חושב שהוא לא מזכיר אף פעם את המושג ההרצליאני של מדינת היהודים. עם התנך כותב הרבה פעמים במכתביו, עם התנ"ך חוזר לארץ התנ"ך. ולכן בתנ"ך המושג הוא ישראל, בני ישראל, עם ישראל. המושג יהודי, איש יהודי היה בשושן הבירה, זה כבר מושג של גלות. כשנשאר רק שבט יהודה, איש יהודי כבר היה בשושן הבירה. יש אולי עוד איזה פעם המים, אבל באמת... בספרי עזרא ונחמיה מוצאים כבר את השם יהודים, היהודים המללים האלו, אבל זה כבר בית שני, אחרי הגלות. אבל כשעם ישראל ישב בארצו, בתקופת התנ"ך, בית ראשון, המושג היה, אז... אז איך הם קבעו באמת, מתי קבעו את השם שלנו? בן גוריון, לפי דעתי, אז בן גוריון קבע? היה מעבר, בתוך התנועה הציונית השתמשו גם בזה וגם בזה. מי שהכריע בסופו של דבר היה בן גוריון במגילת העצמאות. אנו מחזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. קודם כל הוא משתמש במושג יהודית, ולא כמו הרצל, יודנשטאט. יודנשטאט בדרך כלל מתרגמים מדינת היהודים, ולא מדינה יהודית. וזה כנראה התרגום הנכון מגרמנית, כי הרצל באמת דיבר על כך שזאת המדינה של היהודים. בן גוריון משתמש במושג מדינה יהודית, שמתאר גם את האופייה, גם האופי שלה. היא
מדינה יהודית שמבטאת את התרבות היהודית, הרוח היהודית, מדינה יהודית, מדינה יהודית, ובן גוריון מוסיף, היא מדינת ישראל. בן גוריון הכריע שהמושג שמדינת ישראל תשתמש בו הוא מדינת ישראל ולא מדינת היהודים. אז אני חושב שההכרעה היא בעיקר של בן גוריון. בעניין הזה אני חושב שהוא הושפע מרב קוק. של חיילים שהם היו לא יודע, היו במשמרת בסביבות ירושלים, שם לא שמעו שהכריזו על המדינה, אז הם התווכחו ואיך יקראו למדינה. יהודה או ישראל או מדינת היהודים, זה היה לא ברור באמת. כי המושג שרוב מנהיגי התנועה הציונית השתמשו במושג של הרצל. זה המושג שהשתמשו בו, מדינת היהודים. זה היה החזון של התנועה הציונית, תוכנית באזל. אבל בן גוריון בעניין הזה הושפע מהרב קוק. מנין לך שהושפע מהרב קוק? קודם כל הוא הכיר את הרב קוק בעיקר דרך עגנון. עגנון היה תלמיד גדול של הרב קוק, ובן גוריון היה מעריץ גדול של עגנון. אז ההשפעה של הרב קוק על בן גוריון היא דרך עגנון. אבל בן גוריון גם היה איש תנ"ך, וגם אצלו הוא היה שותף לחזון של עם ישראל חוזר אל ארץ התנ"ך ואל רוח התנ"ך. אז ברור שהשם ישראל מתאים יותר לרוח התנ"ך ולא מדינת היהודים. יש עוד דבר, מדינת היהודים זה כמו שכונת היהודים, מקום עיר, יש שכונת היהודים. חרטל יהוד. יש גם שכונת היהודים, כל מדינת היהודים, בארגנטינה, באוגנדה, אבל זה שם גלותי. נכון. לגמרי צודק, יונתן לגמרי צודק. יהודי זה מפוזר בכל העולם, ישראל זה רק בארץ ישראל. נכון. כבר במאמרך הראשון בענייני התנועה הציונית, תעודת ישראל ולאומיותו, התפרסם בעיתון הפלס בשנת תרס"א. אתם רואים, אני מתחיל עם המאמר הראשון שלו שהתפרסם בחוץ לארץ, שהוא מאוד חשוב. בניגוד לרב צבי יהודה, אני חושב שהוא מאמר מאוד חשוב. קראת לציבור החרדי לשתף פעולה עם הציונות. זו תנועת הגאולה של עם ישראל השב לארצו. כך הגדרת את התנועה החדשה. היא תלך מחיל אל חיל עד הגיעה אל מטרתה. לא חששת ולא נרתעת מהעובדה שבראש התנועה עמד יהודי שהיה בעברו משכיל ומתבולל, דוקטור בנימין זאב הרצל. כמה צדקת רבנו שתמכת בתנועה הציונית. הרב קוק היה הראשון שתמך בתנועה הציונית. ובאופן גלוי, התנועה של הרצל. לא היה שום רב לפניו שתמך בתנועה הציונית, וקרא בגלוי להצטרף לתנועה הציונית. בעקבות קריאתו של הרב קוק, במאמר הזה, תעודת ישראל ולאומיותו, נוסד המזרחי בתרס"ב, 1902. צריך לדעת שהמזרחי, הסיעה הדתית בתנועה הציונית, המזרחי נוסד בעקבות המאמר של הרב קוק. ועל זה מעיד הרב מימון, במאמר שהוא מאמר ההספד שלו הגדול בהזכרה, ספר הזכרה על הרב קוק, ששם הוא כותב שהמאמר תעודת ישראל ולאומיותו של הרב קוק חולק בוועידה הראשונה של המזרחי, והרב ריינס הכריז, זה המצע של התנועה. המאמר של, יש כאלה שמנסים לעשות הפרדות בין הרב ריינס והרב קוק. אז הנה, הרב ריינס מכריז שהמאמר של הרב קוק, תעודת ישראל ולאומיותו, הוא מצע המזרחי. המזרחי נוסד על בסיס המאמר של הרב קוק, בעקבות הקריאה של הרב קוק. ולכן, והרב קוק היה הראשון. לפניו רבנים אחרים היססו. היו רבנים... כתובת הם הגיעו מתחת איזה... ככה, הגיעו לכנס הראשון. איזה רבנים? כן. הם מעטים. הרב מימון הגיע, הרב ניסנבוים מפולין, הרב עמיאל דומני. כן, הרב ריינס פרסם מכתב בעיתונות, ועד כמה שאני יודע, ממש עשרות בודדות של רבנים, 20-30 רבנים, מעט מאוד. היו באירופה אלפי אלפי רבנים וראשי ישיבות ורבני קהילות, ובאו מעטים. מזרחי בראשיתך מצער, אחריתך הישגה מאוד, אבל המזרחי התחיל כתנועה מאוד מאוד קטנה. רוב הרבנים או שהתנגדו לתנועה הציונית, או שעמדו מנגד והיו אדישים והיו ניטרלים ואמרו נחכה ונראה. אבל הרב קוק היה באמת הראשון
שאמר, זאת תנועת הגאולה של העם היהודי, לכן צריך להצטרף אליה. כששאלו אותו, אבל איזו תנועה חילונית, הרצל, נורדאו, פינסקר, וולפסון, מה אתה מבלבל את המוח, הם חילונים, כולם משכילים, מתבוללים. אז קודם כל, הוא העריך מאוד את הרצל, ראה בו אדם שעשה תשובה, ששינה מאוד את דרכו, אבל הטענה העיקרית שלו הייתה שצריך להצטרף לתנועה הציונית כדי לשנות אותה. התנועה הציונית מראשיתה הייתה תנועה דמוקרטית. מי שבוחר את ההנהגה ואת המוסדות, כל מי ששוקל את השקל הציוני, כל מי שמשלם דמי חבר. ואם כך, אם אנחנו נצטרף, הוא אמר, אז אנחנו נקבע את הצביון שלה, אנחנו נעצב אותה. ולכן הוא אומר, אני מתפלא על הרבנים שלא מבינים את זה. הוא כותב שם, יש להתפלא על הרבנים שלא, שאומרים שזאת תנועה של מתבוללים. הוא אומר, אני מתפלא עליהם. תנועה של מתבוללים, אבל זאת תנועה פתוחה. אנחנו נצטרף ונעשה אותה עם הצביון הראוי, היהודי, הראוי לה. על כל פנים, בעניין הזה, שוב פעם, הרב קוק צדק, אכן התנועה הציונית הובילה להקמת מדינת ישראל. ואני ממשיך, אכן, קטע הבא, התנועה הציונית הובילה את העם היהודי למולדתו העתיקה, זכתה בהכרה בינלאומית, הצליחה להקים את מדינת ישראל העצמאית. בעניין זה אין שום ספק שהתנועה הציונית הקימה את מדינת ישראל. לא תנועת חיבת ציון, שהייתה תנועה רק של התיישבות ועלייה ונכשלה למעשה, הייתה תנועה קטנה שנכשלה, הם באמת התמזגו עם התנועה הציונית. התנועה הציונית היא קיבלה את ההכרה הבינלאומית, היא קיבלה את, יצרה את הכלים, הקימה את הקרן הקיימת שקנתה את אדמות הלאום. בקיצור, התנועה הציונית הקימה את המדינה, אין מה לעשות. כשפרסמת את מאמרך, רק מעטים מן הציבור הדתי הלכו בעקבותיך ושיתפו פעולה עם הציונות הכללית. אבל במשך השנים הלך וגדל ציבור תלמידיך. כמה גאה היית לראות היום מאות אלפים של יהודים שומרי תורה ומצוות המשולבים בכל מערכות המדינה, ובתחומים רבים אף מנהיגים ומובילים בחינוך ובתרבות, במדע ובהשכלה, בהתיישבות ובכלכלה, בעשייה ביטחונית, פעילות חברתית. הנה באמת הרב קוק הצהיר, ראשית המזרחי היו כמה עשרות רבנים, והנה היום ברוך השם יש אלפי רבנים ותלמידי חכמים ומוסדות ויישובים. ובאמת כשאתה משווה את המזרחי בראשיתו, איזה חבורה שנכנסה ב... באולם קטן של הרב ריינס בישיבה שלו, אתה משווה את זה למה שהמזרח היום, ומי שהוביל את ההצטרפות של הציבור הדתי אל התנועה הציונית ואחר כך אל מדינת ישראל, זה כמובן הרב קוק. בעניין הזה אף אחד לא יכול לקחת ממנו את הזכות הזאת, זה באמת זכות ראשונים גדולה מאוד. כן, לאה. כאילו, אתה אמרת משפט שממש ככה עורר בי משהו, שהתנועה הציונית היא שהקימה את המדינה ולא חיבת ציון. עכשיו, מה חיבת ציון עשו? עלו לארץ, נכון? הקימו כמה מושבות. הקימו מושבות. זהו. והתנועה הציונית היא בעצם זכתה להכרה מדינית. כי היא הרימה את הדגל המדיני. בדיוק. זאת אומרת שאי אפשר בלי הסכמת אומות העולם. לא שאי אפשר. אתה יכול להשיג את הסכמת אומות העולם אם אתה מכריז שמטרתך היא מטרה מדינית. תנועת חיבת ציון לא זכתה להכרה הזאת כי היא לא ביקשה את זה. איך אגב היה? הם דיברו על יישובים והם דיברו על מדינה. והרצל דיבר על מדינה. ולכן התנועה הציונית שדיברה על מדינה זכתה להכרה. אבל תנועת חיבת ציון לא דיברה על בכלל על מדינה. אתם יודעים שזה היה דרך אגב ההסכם בין הרב מאוליבר, שעכשיו מציינים 120 שנה לפטירתו. נפטר ממש, הוא שלח באמצעות נכדו מכתב תמיכה להרצל, אבל הוא נפטר מיד עם הקמת התנועה הציונית, והוא לא זכה להמשיך את התמיכה שלו. אבל כל רבני חיבת ציון, אף אחד מהם לא הצטרף לתנועה הציונית, אף אחד מהם רבני חיבת ציון בעניין הזה. הרב מוליבר זכה בחיבת ציון? הרב מוליבר נפטר מיד אחרי הקונגרס הציוני הראשון. הוא שולח מכתב תמיכה להרצל עם הנכד שלו. הוא לא הגיע לקונגרס הציוני הראשון. מכתב שאומר להרצל, אני מציע לך מין מכתב של עצות.
נותן לו 10 עצות איך לנהל את התנועה הציונית. זה לא בדיוק מכתב תמיכה, זה 10 עצות. אם תנהג כך וכך וכך וכך, יש לך סיכוי להפוך לתנועה שתקיף את כלל ישראל. שולח לו מכתב כזה, זה מכתב ידוע, אבל הרב מוליבר לא הספיק להיות בחיים שהרצל מוביל את התנועה. אז יש לך את המאמר. מה שאני הולך להגיד זה מה שכתוב במאמר. הולך להרחיב את זה. טיפה. אז בעניין הזה, התנועה הציונית זכתה כיוון שהיא הציבה את היעד, ולכן היא קיבלה בערך, בדיוק 20 שנה אחרי הקונגרס הציוני הראשון, זכינו לקבל את הצהרת בלפור, בדיוק 20 שנה אחרי, 20 שנה מדויק, 1897, תפיר שנון זין, 1897 ו-1917, בדיוק 20 שנה, זה באמת מדהים, שקיבלנו הכרה בינלאומית, התנועה הציונית זכתה בהכרה בינלאומית, והרב קוק כמובן כותב אחרי הצהרת בלפור, שהנה הנה הראיה שהתנועה הציונית היא באמת תנועת גאולה, שהקדוש ברוך הוא מסייע על ידה, יש לה סייעתא דשמיא, היא זוכה במה שאחרים לא האמינו בכלל שמישהו התייחס ברצינות לתנועה הציונית. הנה, אחרי 20 שנה, כל העולם הכיר בזכות, כל העולם ממש, כי הצהרת בלפור, אתם יודעים, הפכה להיות החלטה בינלאומית של חבר הלאומים, קודם של ועידת סן רמו ואחר כך של חבר הלאומים, וכל העולם הכיר בזכות של העם היהודי להקים בית לאומי בארץ ישראל. זה באמת הצלחה ניסית בספרי, במגילה החדשה, מגילת התקומה והעצמאות, שמי שעוד לא קרא צריך לקרוא, מי שעוד לא קנה צריך לקנות. בקיצור, מגילת התקומה והעצמאות, אני מתאר באמת את הניסים שליוו את הצהרת בלפור, את כל התהליך המדיני. אבל עובדה היא שהרב קוק צדק. לא הסתפקת בתמיכה בציונות, אני ממשיך כי הזמן רץ, אלא היית נאה דורש ונאה מקיים. בכ"ח באייר תרס"ד, הנה עכשיו בדיוק ציינו את כ"ח באייר, עלית לארץ ישראל והתמנית לרב של יפו והמושבות. כן, המושבות החדשות שבהן תמכת ואותן עודדת וטיפחת וחיזקת. באותן מושבות... יום ירושלים. מה? יום... לא, כן, יום ירושלים. יום ירושלים? הרב קוק זכה? זה לא סתם. זה יום פטירתו של שמואל הנביא. יש אפילו אומרים יום לידתו ופטירתו של שמואל הנביא, כ"ח באייר, יום עלייתו של הרב קוק לארץ, שני האישים שבאמת פעלו להחזרת עטרה ליושנה ולהחדרת התודעה של ירושלים, שמואל הנביא שפועל עם דוד המלך והרב קוק. הייתי אומר ככה, שמואל הנביא משפיע על דוד המלך, הרב קוק משפיע על דוד בן גוריון, דוד אחר. תגידו אולי להבדיל, אבל אני משוכנע, אני משוכנע שלרב קוק הייתה השפעה גדולה על בן גוריון. אני, כשאני מנתח, כשאני מלמד את כתבי בן גוריון, אני ממש מראה את המקבילות בכתבי הרב קוק, ממש מקבילות, כאילו ציטוטים מתוך כתבי הרב קוק, ממש ציטוטים של כתבי בן גוריון, ציטוטים מכתבי הרב קוק, מבחינת החזון והתפיסה של מדינת ישראל והייעוד שלה והקשר אל התנ"ך, ממש ציטוטים, וזה לא מקרה. וכששואלים אותי מה הרב קוק, בן גוריון ישב בישיבת מרכז הרב? לא, אבל עגנון ישב שעות וימים ושבועות. עגנון היה תלמיד מובהק של הרב קוק, ובן גוריון היה מעריץ גדול של עגנון, והרבה נפגש איתו וקרא את ספריו, ואז בכלל הייתה הרצאה גדולה של עגנון. אני כתבתי עבודה גדולה על השפעת הרב קוק, תורת הגאולה של הרב קוק, על ספרו של עגנון, אורח נטל אלון. יש אחד הרומנים הגדולים של עגנון, הספרים הגדולים, אורח נטל אלון, וראיתי את ההשפעה, את עקבות תורת הגאולה של הרב קוק בספרו של עגנון, עורך נטל אלון, כדי להראות דוגמה. כולם שאלו אותי, תראה את הרב קוק בעגנון, הראיתי את זה בעורך נטל אלון, שזה הספר הכי גדול שלו. אתם יודעים שהוא קיבל פרס נובל על עורך נטל אלון, לא על כל כתביו.
ועדת פרס נובל ציינה בנימוקים את עורך נטל אלון. הוא זכה או הוא מועמד? לא, הוא זכה. יונתן. הוא זכה. Open the Google, Google. בקיצור, אז הנה הוא עולה לארץ ישראל, באותן מושבות פגשת את החלוצים. אני ממשיך לקרוא. זה שורה חמישית בקטע האחרון. באותן מושבות פגשת את החלוצים, צעירים שעזבו את הגולה ובאו במסירות נפש גדולה לבנות מולדת לעם היהודי. חלקם התרחקו מאורח החיים הדתי, והיו כאלה שממש בעטו בכל עולם ההלכה והמסורת. היישוב הישן בארץ ישראל התרחק מהם והסתייג מדרכם המרדנית. אבל אתה אהבת אותם וחיבקת אותם. האמנת בהם ובכוחותיהם. הם יביאו את הגאולה, הם יפריחו את השממה, הם יקימו את המדינה, הם ינצחו את כל אויבינו, אמרת שוב ושוב. הרב קוק גילה יחס חיבה, אהבה גדול מאוד לחלוצים. מאמר הדור ומאמרים רבים אחרים מראים את האהבה הגדולה שלו. מסע המושבות, יש הרבה מאוד סיפורים במסע המושבות, היו לו שני מסעות למושבות, שבהם הוא ביקר גם בקיבוצים, חלוצים, כן, אנשי עלייה השנייה, אחר כך השלישית, שהיו מאוד מאוד רחוקים כבר מהמסורת והדת, אבל הוא מאמין שהם אלה שיביאו את הגאולה, ואכן רבני היישוב הישן להגו לך, ואף התרעמו עליך. מהרשעים האלה תבוא גאולה? מהאפיקורסים האלה תבוא ישועה? ואתה התעקשת, כן, מהם. כמה צדקת, רבנו. הם הפריחו את השממה במסירות נפש גדולה. הקימו מאות יישובים בכל רחבי הארץ. נלחמו בבריטים וגרשו אותם. הקימו את המדינה ולחמו בעוז רוח, בגבורה ובהקרבה, נגד כל הקמים עליה. כן, מהפוחזים האלה באה ישועה גדולה. אין ספק, מי שהקימו את הקיבוצים, הפריחו את השממה, הקיבוצים הקימו את הפלמ"ח, שהיה כוח הלוחם העיקרי במלחמת העצמאות, החלוצים האלה הקימו את המדינה. לא בחורי הישיבה, אלא החלוצים שהרב קוק אמר, הם יקימו את המדינה. אנחנו לא זכינו. הרב קוק מאוד מאוד התפלל וקיווה שאולי תהיה התעוררות של הציבור החרדי, של הציבור הדתי, לעלות לארץ, להצטרף לתנועה הציונית, אבל זה לא עזר לו. ואני תמיד אומר שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, שהגיע זמן הגאולה לפי הגר"א, והרב קוק הוא תלמיד של הגאון ותלמידיו, שהגיע זמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא לא עושה חשבון. הוא נותן את ההזדמנות לדתיים, אבל אם הם מחמיצים את השעה, אז הוא משתמש בכוחות אחרים. ברגע שהגיע זמן הגאולה, כדאי להם באורחים הקדוש. הרב, אם הרב מוליבר לא הצליח, והרב ריינס לא הצליח, והרב קוק לא הצליח, אז הקדוש ברוך הוא אומר, יאללה, תזוזו עכשיו, בן גוריון ובן צבי והרצל. בבקשה. סליחה, האורחים הקדוש אומר בספר ויקרא, פרק כ"ה, פסוק קפה, קל לזכור. קפה. מישהו ציטט לי את זה לאחרונה. על מי ש... כי עמוך אחיך עמך. והאורחיים הקדוש שם כותב משהו ממש ברוח הקודש. שאומר? שאומר שכשהקדוש ברוך הוא הקים את עם ישראל, ומך אחיך עמך, מי הוא זה שמך? זה הקדוש ברוך הוא, שמך, שעמו הוא בגלות. והוא קרא לצדיקים שבכל דור ודור שהם הקרובים. והם לא עזרו, ולכן הקדוש ברוך הוא קרא לרחוקים. אלה שרחוקים מתורה ומצוות, והם אלה שעשו. והם יקבלו את השכר שלהם, והצדיקים הגדולים יקבלו את העונש שלהם. ככה הוא כותב. הרב קוק לא מדבר על העונש, הוא מדבר גם על העונש. אבל הרב קוק מדבר במפורש על כך, שאם הציבור החרדי לא יענה לקריאה, הקדוש ברוך הוא... האורחים הקדוש לפני יותר מ-200 שנה. 300 שנה. 300 שנה. אז הוא רחוק מאוד מלחשוב ש... שיתרה ויתגלגל כזה. הוא מדבר באופן תיאורטי, הרב קוק מדבר באמת על... אבל הדבר המדהים הוא, תראה, אני תמיד אומר, תראו, כמה רבנים גדולים למדו את האור החיים הקדוש, ובכל זאת, הם לא יישמו אותו ביחס לחלוצים. עובדה, והרב קוק, אני מניח שהרב קוק ידע את האור החיים הקדוש הזה, הוא ידע את כל התורה, כל רז לא אניס לי, אבל עובדה היא שהוא היה היחיד שתרגם את זה ל... יישם את זה על החלוצים, ואמר, הם,
אלה יביאו את הגאולה, ואכן הוא צדק, הם הביאו הפורזים, מהפורזים האלה בא ישועה הגדולה. אבל אתה גם הזהרת אותם, את אותם חלוצים. אם לא תתחברו מחדש אל התורה ואל האמונה ואל השורשים היהודיים, בניכם אשר יקומו אחריכם לא ימשיכו את דרככם. אתם קיבלתם חינוך יהודי שורשי, שאותו תרגמתם למסירות נפש גדולה למען העם והארץ. אבל מאיפה בניכם ונכדיכם ישבו את אהבת העם והארץ? החלוצים להגו לך. הם היו בטוחים שגם הדורות הבאים ימשיכו את דרכם הציונית. כמה צדקת רבנו. נכדיהם וניניהם של אותם חלוצים איבדו את הרוח היהודית והציונית הגדולה של אבותיהם. כמיליון מהם עזבו את הארץ וחזרו אל הגלות. שם הם מאבדים את שארית יהדותם ומתבוללים בקצב מואץ. זהו הכישלון האדיר של הציונות החילונית שאתה הזהרת מפניו. רבים מהם הפכו לשונאי ארץ ישראל ואפילו לשונאי עם ישראל. מה אנחנו מחפשים בחברון? הם שואלים בבוז על עיר אבותינו ואמותינו שחזרנו אליה במלחמת ששת הימים. בניגוד לאבותיהם הם כבר לא לומדים תנ"ך. הם לא מטיילים בארץ התנ"ך בהתרגשות ואהבה כפי שעשו אבותיהם. חלומם הגדול הוא רק הנסיעה הבאה לחוץ לארץ. והמקום שהם קשורים אליו יותר מכל מקום אחר בארץ הוא לא הכותל המערבי או מערת המכפלה. ליבם ונפשם בשדה התעופה בלוד. כמה צדקת רבנו. אני יורד פה על החילונים, על הישראלים החילונים, אבל אני חושב שאני לא מגזים. לא, אני לא מגזים. ליבם ונפשם בחוץ לארץ, לצערי הגדול, הדור הצעיר אין בו טיפת יהדות, ואין בו טיפת ציונות. הדברים האלה לגמרי נעלמו מהחינוך הכללי. תמיד, כמובן, מזכירים לי, אבל הם משרתים בצבא, כי זה שירות חובה, זה משרתים בצבא. הצבא כפוי עליהם. אבל עובדה היא שיש ירידה גדולה לצערנו של צעירים, יש ירידה של צעירים מהארץ, הנה. יש ירידה לגרמניה, לא סתם. כן, זה בשוליים, הירידה הגדולה היא לצפון אמריקה, שם באמת חיים כמיליון ישראלים. הערכה היא שהיום יש כמיליון וחצי ישראלים באמריקה. ארצות הברית בעיקר, ארצות הברית. בצפון אמריקה חיים כמיליון וחצי ישראלים, לפחות. אני אומר, לפחות. וכמעט כולם חילוניים. דתיים לא יורדים מהארץ, זו עובדה. גם דתיים שמקבלים הצעות מאוד מפתות, תמיד יש בשוליים אחוז. אתם יודעים שעמיה ליבליך, פרופסור עמיה ליבליך, עשתה מחקר גדול שנקרא קיבוץ LA. פרסמה אותו כספר שנקרא קיבוץ LA, LA זה לוס אנג'לס. היא מצאה שם אלפי יוצאי קיבוצים, אלפים. זה הקיבוץ הכי גדול בעולם. לא אפיקים ולא יגור ולא גבעת ברנר. הקיבוץ הכי גדול בעולם נמצא בלוס אנג'לס. הם דרך אגב הם קהילה, יש להם קשרים ביניהם, לישראלים, בעיקר לבני התנועה, יוצאי התנועה הקיבוצית. קיבוץ LA של עמיה ליבליך, פרופסור עמיה ליבליך. לא של עמיה ליבליך. נעמה צבר. סליחה. פרופסור נעמה צבר, היא כתבה את המחקר הזה, אבל היא גילתה מתוך אלפי יוצאי הקיבוצים, היא גילתה שם שניים בלבד יוצאי הקיבוץ הדתי, שגם הם הורידו את הכיפה. היא לא מצאה שם אחד דתי, אחד, מכל אלפי יוצאי הקיבוצים. והילדים שהם מתחתנים עם 90%. עם 90%. ההתבוללות היא הכי גדולה אצלם, 80-90%, בממדים עצומים. רובם, כמעט המוחלט, שהולכים את הילדים שלהם לפאבליק סקולס, והם שם פשוט נעלמים ונמחקים. וזה הרב קוק אמר להם, אתם את הציונות, אתם לא תעבירו אל הדורות הבאים, בלי שתחברו אותם גם אל המימד הדתי של הציונות, אל האמונה, אל תורה ומצוות. השייכות עוברת דרך המימד הדתי. השייכות לארץ לא קיימת, אין לה, היא לא... אין לה יסודות בלי תורה. שהם יסודות דתיים, בדיוק. נעמה צבר, פרופסור נעמה צבר, קיבוץ אלי. ספר חשוב מאוד בעיניי. הישראלים, דרך אגב, אתם יודעים שכמעט הספר הזה נגנז כמעט. לא שמעתם עליו, הוא מופיע בגוגל? לא, אני הולך לבדוק. אני אומר לכם,
למה זה ספר חשוב? כי כמעט כולם, היא עושה איתם רעיונות עומק, זה מחקר חוטני, כמעט כולם אומרים, אם היינו מקבלים חינוך דתי, לא היינו יורדים מהארץ. כולם אומרים את זה. ללא יוצא מן הכלל. וזה בוקס בפרצוף של החינוך הממלכתי, בגלל זה אף אחד לא... הספר הזה לא קיבל שום תעודה. אבל קיבלו בהתחלה, עוד קיבלו קצת. ברור, במה. אני אומר, אבל אז אפילו הם שגדלו בשנות ה-60 וה-70, עוד קיבלו משהו. אבל גם זה לא החזיק מעמד. היום גם זה, מה שקיבלו בשנות ה-50 וה-60, לא קיים. וכולם אומרים, זה משפט שחוזר אצל כולם. אם היינו דתיים, לא היינו יורדים. אבל אנחנו לא דתיים, אז מה יש לנו לחפש שם בחתיכת מדבר הזאת? כאן טוב לנו, ולרובם הגדול באמת טוב באמריקה. הם מסתדרים, מסתדרים יפה. יש לי במשפחה שלי, יש לי אחיינים שירדו לחוץ לארץ, ומסתדרים שם טוב, יש לי אח שירד לחוץ לארץ, ובדרך... מסתדרים, כי באמת האפשרויות הכלכליות גדולות, וזה עולם אחר. מעבר לכלכלה, הם לא מרגישים איזשהו ריקנות. אם אתה לא דתי, אתה לא מרגיש ריקנות. לא יכול להיות. לכולם יש את הנשמה. כי אתה דתי, אז אתה... את הנשמה הזאת, לא בוערת בליבם. אסור לי להגיד, אבל גם הרב קוק, גם הרב קוק אומר, שסגולת ישראל, הנשמה היהודית, סגולת ישראל, אם לא מזינים אותה, היא הולכת ונשחקת ונעלמת. זה לא משהו שקיים לעד בלי שאתה מזין אותו. זה כמו נר, אש, שאם אתה לא מוסיף לה עוד עצים, לאט לאט היא תכבה. אתה דדקת אש, היא דדק שעה, שעתיים, שלוש, גם בלי שאוספת עצים, יהיו גחלים, הגחלים האלה לאט לאט יתעממו, ייקח עוד חצי יום, וגם הם יחבו, גם הגחלים, זהו, הגחלת הזאת. כלומר, סגולת ישראל זה לא איזה תעודת ביטוח שעובדה היא, יש בעולם מאות מיליונים מצאצאי העם היהודי. מאות מיליונים שהתבוללו. צאצאי העם היהודי, אנוסים ולא אנוסים וכאלה מומרים. ודווקא לאט לאט מתעורר להם כל מיני ניצוצות. יש פה ושם, מוצאים איזה אחד מעיר או שניים ממשפחה. אבל מאות מיליונים. אני מעריך שצאצאי העם היהודי, המפוזרים בעולם, שאין להם שום קשר לעם היהודי, זה מאות מיליון. בוודאי, זה כמות עצומה. אז מה, סגולת ישראל? יש, אפשר לומר, שזה חלק אולי מההפריה שעם ישראל הפרט התרבות האנושית, שיהודים התבוללו והביאו לעולם את אותם כן, אבל אין שום קשר ליהדות. אין לזה קשר ליד, אבל אולי את הפוטנציאל, את הסגולות ואת הפוטנציאל הם הביאו לתרבויות אחרות. אני בכלל טוען, גם הרמב״ם כבר טוען, שכל דתות המזרח בנויות על השפעה יהודית, של יהודים שגלו מהם. על כל פנים, הרב קוק מדבר הרבה על זה, שהחינוך הציוני החילוני ייכשל, והוא צדק. אני הייתי בקיבוץ לפני 30 שנה שבאתי לארץ, קיבוץ עשיר, אז היום כנראה קיבוצים, כזה ככה, סוג של משק כזה, והרגשתי את ההבדל, היו אז הדור המייסדים, שהוא מאוד אידיאולוגי, מאוד אידיאליסטים, זקנות עבדו בגינה, אפילו שבקושי חום לעמוד, הדור הביניים שהם, היו בעיקר מסתדר, קומבינות, אוטו לאלת, חשבון בנק אצל האחים שלו, ככה שהוא דווח לקיבוץ, הכל קומבינות, דור הצעיר, חוץ לארץ, אמריקה, אוסטרליה. אמיר, אמיר. אומרים, בשנות ה-80, בצר גדול, הם אומרים לנו, מהעולים החדשים, תראה, בקיבוץ שלנו, 50% מהנוער, הולך ולא חוזר. הרב קוק, דיבר על זה, כמה צדקת הרבן. בואו נקרא עוד קצת, יש לנו עוד כמה דקות. תגידו לי אתם מתי צריך לסיים. מנחה, אני התפללתי מנחה, אבל צריך לשאול שם, תשאל יונתן. 35 זה שקיעה. אז יש לנו עוד כמה דקות, אני מניח ששם, תשאל אותם מתי הם. אבל אתה גם חזית שרבים מבניהם ומבני בניהם יכירו בטעות אבותיהם. התחברו מחדש אל השורשים היהודים ואל מסורת הדורות. כמה היית מתרגש רבנו לראות את רבבות בעלי התשובה בארץ ישראל. הם פזורים בכל מקום. כן, גם בקיבוצים הכי חילוניים של השומר הצעיר. הם מביאים רוח אחרת של התחדשות, של חיבור בין ישן וחדש. הם יוצרים מהלכים גדולים בחינוך, בספרות, באומנות, בהתיישבות ובביטחון. כן, גם אני צעיר תלמידיך וחסידיך.
זכיתי להיות חלק מן התנועה הגדולה הזאת, זכיתי לשוב ולהתחבר לאמונה ולתורה, בלי להתנתק מהרוח הציונית הגדולה של ההורים. זכיתי לשלב לימוד תורה ישיבתי עם השכלה אקדמית, זכיתי לשלב מסלול של שירות משמעותי בצה"ל, כלוחם וכמפקד, עם הקמת יישוב חדש, בית אל, לנחלת אבותינו, שנגאלה במלחמת הישועה בתשכ"ז, וכל אלה דווקא מתוך ההתחברות אל השורשים העתיקים של עמנו. אני חושב שאילו היית חי היום בינינו, הייתי זוכה ממך לתפיחה על השכם, לדברי חיזוק ועידוד, כמה צדקת רבנו, הרשיתי לעצמי כאן קטע אישי. אני מרגיש שאם היינו, שאחרי 120 שלי, אני מקווה, מאמין, שאני אזכה לתפיחה על השכם מהרב קוק. האמת היא שזה, כששואלים אותי על מה אני חולם, אומרים לי, אתה חולם על פרס ישראל, על פרס נובל? לא, אני חולם על תפיחה על השכם ממשה רבנו, מיעקב אבינו, מהרב קוק. זה מה ש... על זה אני חולם. פרס נובל לא מעניין. אם הקדוש ברוך הוא יזכה אותי, והוא יחליט שכדי להפיץ את הספרים ואת הבשורה, אז אני... אז חשוב שאני אקבל פרס דרך. ישראל, אז הוא ידאג לזה. או פרס נובל, הוא ידאג לזה. אבל החלום, זה תפיחה על השכם. קודם כל מיעקב אבינו, זה יעקב אבינו. ואחר כך ממשה רבנו. וכמובן גם מהרב קוק. זה הדברים החשובים. את חושבת על עוד בית, עוד זה, אבל זה חשוב. חשוב, הישר כוח של משה רבנו. מיד עם עלייתך לארץ, לפני את הקריאה הגדולה לאחינו, אתה רוצה, יונתן, לקפוץ לראות מים מנחה? תקפוץ, אני קורא, ואם יש, אני התפללתי, אבל אם חסר מניין, תקרא לנו. בסדר. יש מישהו שהוא התפלל? אני התפללתי. מיד עם עלייתך לארץ, לפני את הקריאה הגדולה לאחינו שבגולה לעלות לארץ ישראל, הגיע זמן הגאולה, הכרזת, ואין לנו מה לחפש יותר בגולה. כמה בכית, כמה התחננת, המלטו על נפשכם, הצילו את נפשכם ואת נפש דורותיכם, מתוך קריאה, מאמר מפורסם, הקריאה הגדולה לארץ ישראל. הזהרת שוב ושוב שבעידן הגאולה, הגלות תקבור את כל מי שישאר בה, ולא יעלה לארץ. אמרת וכתבת את הדברים האלה עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, וחזרת להם ביתר סט וביתר עוז לאחר המלחמה הראשונה. הנה ניתנה לנו הצהרת בלפור. העולם הכיר בזכותנו להקים בית לאומי בו מולדתנו, שערי הארץ נפתחו לרווחה. איך אפשר שלא לשמוע את פעמי הגאולה? מדהים כמה הרב קוק היה היחיד שקם ואמר אחרי הצהרת בלפור, הגיע זמן הגאולה, עולים לארץ ישראל. לצערנו, הוא הקים אפילו תנועה בשם דגל ירושלים. נדמה לי שאני לא מזכיר את זה כאן. הנה, זה כתוב. איפה? כדי להקל על הציבור החרדי לעלות לארץ. סליחה. כדי להקל, הנה אני ממשיך, להקל על הציבור החרדי לעלות לארץ, הקמתי את דגל ירושלים, תנועה ציונית חרדית. והיית בטוח שרבבות רבבות של יהודים חרדים ינערו ארצה עם רבותיהם ומנהיגיהם. אבל רוב הרבנים נשארו אדישים ומסויגים. זאת האמת. הצהרת בלפור לא עוררה את העולם החרדי. ואתה לא ידעת את נפשך מרוב צער ואכזבה. דגל ירושלים דאחה, ולבסוף נסגרה מחוסר עניין ושיתוף פעולה מצד הציבור החרדי בגולה. לצערנו הגדול, גם כאן צדקת רבנו. כמה שנים לאחר הסתלקותך, התרגשה על עמנו באירופה שואה איומה שבה נרצחו למעלה משישה מיליוני יהודים. אלפי קהילות הושמדו על ידי הנאצים ימח שמם צוררי היהודים. מאות אלפי רבנים וחסידיהם, ראשי ישיבות ותלמידיהם. רבים מהם שלעגו לך, שבזו לך, שאמרו עליך שאהבת ארץ ישראל העבירה אותך על דעתך. כמה כואב שלא שמעו לך, שלא הקשיבו לך, שלא הקשיבו לכל הקריאה האלוהית שאתה היית לה צינור ושופר. אני תמיד מספר כמה אבא שלי היה בוכה שהוא הכיר בזקנותו בעיקר, הוא הכיר דרכי את כתבי הרב קוק. והיה ממש בוכה ואומר, כמה כואב שההורים שלי לא זכו להכיר, לקרוא את הרב קוק. אולי הוא היה משפיע עליהם לעלות לארץ ישראל. הם פשוט סרבו לעלות לארץ ישראל באופן עקרוני, לא עולים. זאת הייתה טרגדיה איומה. אבל לא רק הנאצים השמידו מיליונים מבני עמנו, גם לנין וסטלין השמידו באכזריות רבה את יהדות רוסיה המפוארת.
היא נרדפה את חורמה על ידי המשטר הקומוניסטי שנלחם בכל גילוי של יהדות או ציונות. רבבות הוצאו להורג, מאות אלפים נשלחו למעצר או לסיביר רחוקה, ומיליונים התבוללו בעל כוחם. כמה צדקת רבינו כשקראת להם לעזוב לפני שיהיה מאוחר מדי. השרידים של אותה יהדות מפוארת, למעלה ממיליון יהודים, התקבצו למדינת ישראל אחרי שנס גדול התרחש ומסך הברזל נפל. נלחמת גם נגד הגל הגדול של ההגירה, אני בצד שמאל, למעלה. נלחמת גם נגד הגל הגדול של ההגירה מאירופה לאמריקה. אתם יודעים שהרב קוק היה צריך להתמודד עם מיליונים שהגרו לאמריקה. ואמרו לו, אתה צודק שצריך לברוח מאירופה, אבל אמריקה. למה לארץ ישראל? מה ארץ ישראל? מה יש פה? ביצות, קדחת, מה, מה אתה? גם באמריקה הכי קל להם ביצות וקדחת. לא. בהתחלה. לא. בהתחלה? לא. הם עבדו קשה, אבל האפשרויות הכלכליות שם היו עצומות. בארץ ישראל, בתקופת הטורקים, לא היה אפילו פוטנציאל כלכלי. וגם בתקופת הבריטים, אלפים ירדו מהארץ אז, חזרו. לא היה ממה לאכול, לא היה אוכל פה. באמריקה, על ההתחלה הם עבדו קשה, אבל האופק היה פתוח. הם ידעו שהם בתוך חברה עם כלכלה גדולה, מבוססת, ארץ עצומה עם פוטנציאל עצום. פה לא היה גם את הפוטנציאל הזה. והוא כל הזמן אומר להם, מיליוני יהודים האמינו ששם ביבשת החדשה יש עתיד ליהדות וליהודים. אתה זעקת והתקוממת, אין עתיד ליהדות אמריקה, ואין עתיד לשום גלות בעידן הגאולה. כמה צדקת רבנו. היהודים התבוללו באמריקה בהמוניהם ועבדו לעם היהודי. המחקרים מדברים לפחות על 12 מיליון יהודים שנעלמו באמריקה מאז תחילת ההגירה הגדולה. זה מספר מינימליסטי. מדברים על יותר, על בערך מיליון כל עשור. ההגירה הגדולה התחילה ב-1880. אנחנו מדברים על לפחות, כבר על 14 עשורים, זה לפחות 12 מיליון אם לא יותר. כן, כפול משואת יהדות אירופה, השואה השקטה, כך מכנים הסוציולוגים את התהליך המתרחש באמריקה, שבה מגיע שיעור ההתבוללות ל-70 ואף ל-80%. רק פחות ממיליון יהודים דתיים וחרדים מצליחים לשמור באמריקה על זהותם ויהדותם, כשלפני 70 שנה היו שם יותר מ5 מיליונים. אבל ממש כמו שאמרת, רק בארץ ישראל יש עתיד לעם היהודי. כשהקמת את תנועת דגל ירושלים לפני 100 שנה, היו בארץ כ-60,000 יהודים. עם הקמת המדינה לפני 70 שנה היו כבר כ-600,000 יהודים. היום בעזרת השם גואל ישראל אנחנו כמעט 7 מיליוני יהודים, יותר מפי 100 ממה שהיינו לפני 100 שנה. הרב קוק לפני 100 שנה אומר, הניצנים נראו בארץ, הנה הניצנים, והניצנים האלה יפרחו ויגדלו ויתעצמו, והנה הוא צדק. פי 100, אנחנו היום פי 100, ממה שכשהרב קוק כתב את כתביו, פי 100. ביהדות אמריקה זה הם נשארו רבע ממה שהם היו, כי לפי גידול דמוגרפי טבעי, אפילו מינימלי, בלי ההתבוללות, היו צריכים להיות שם כבר 10 מיליונים, 20, 30 מיליון, כי הם התחילו כבר בערב השואה, היו שם כ6 מיליון יהודים, לפני 70 שנה, 80 שנה. ובאלמלא ההתבוללות ובהתפתחות נורמלית היו צריכים להיות שם 20 מיליון יהודים. היום שם מדברים על 2 מיליון יהודים שנקרא Active Jews. סוציולוגים מדברים על המושג Active Jews, שקשורים באיזושהי צורה לבית כנסת, לארגון יהודי, לפעילות יהודית כלשהי. 3 מיליון מתוך ה5.5 מיליון, 3 מיליון have no affiliation, no connection whatsoever. יש להם לימוד איזושהי, אפילו סנדי סקול, חינוך יהודי. כל הישיבות הגדולות, אינקלודים לסנדי סקול, יש אולי 10%. 10% בערך, נכון. זה מספרים עלובים, מצומצמים. כמה צדקת רבנו. מדינת ישראל פורחת ומשגשגת בכל התחומים, חקלאות, תעשייה, תיירות, מדע, ביטחון והתיישבות. שערי הארץ פתוחים בפני כל יהודי, ומיליוני יהודים התקבצו כאן לכאן מכל מדינה שבה נרדפו וסבלו ממצוקה. וכן, גם חיי התורה פורחים בכל מקום, רבבות בתי כנסת ובתי מדרש, אלפי ישיבות ותלמודי תורה ובתי ספר דתיים מסוגים שונים. כל יהודי יכול לחנך את ילדיו ברוח התורה והמסורה במימון של מדינת ישראל. שמחתנו, גם ההתבוללות מצומצמת מאוד בהשפעתה על החברה הישראלית שולית. זה המצב, לשמחתנו, עד היום, עם כל
הסכנה של ההתבוללות שקיימת גם היום, אבל זה עדיין בשוליים וזה אין אחוזים בודדים. ואת יהדות רוסיה שעלו לכאן, יש עדיין כ-300,000 כאלה, אבל הם יספגו בתוך העם היהודי, ימצא בסוף פתרון. איזה לקבוצה. פתרון ימצא? איזה פתרון? אני אגיד לך איזה פתרון. הפתרון שימצא יהיה כזה, שכשתקום לנו רבנות רצינית, אני מתכוון מהסוג של סנהדרין, בדין גדול, שיש לו כוח וסמכות, הוא יכריז, כל היהודים שהם והוריהם והם משרתים בצה"ל ומדברים עברית וחיים בארץ ישראל ושולחים את ילדיהם לחינוך ישראלי, הם יהודים, וזאת תהיה תקנת השעה, זה נקרא תיקון העולם. הם תיקון העולם, להכניס ככה אנשים חופשיים. בית דין יכול לעשות מה שהוא רוצה, בית דין יכול להכריז, אתה לא שומר שבת, בית דין הגדול יכול לבטל דברים מדאורייתא, הכל. הכל. אפילו נביא בהוראת שעה, אבל בית דין הגדול, זה הכוח של... אני משוכנע שזה יקרה. וזה ברור, כל המשחקים, נכניס להם כקבלת מצוות, יכריזו כולם יהודים והם יבלעו בתוך עם ישראל. כמו שדרך אגב, בית דין הגדול עשה בתקופת החשמונאים, והכניסו מיליונים לתוך עם ישראל. חלק מזה סבלנו מזה. אבל כאן זה באמת קבוצה קטנה שתיבלע, שהיא כבר נבלעה בתוך עם ישראל. והיא... אז אתה לא מודע מה קורה. אתה יודע איך מישהו פעם אמר לי, אתה יודע מה זה מישהו רוסי, מעולי רוסיה? אמר לי, תגיד לי, אתה יודע מה השפה השנייה בארץ? אמרתי לו, אנגלית. אמר לי, לא. רוסי. עברית. עברית. השפה הראשית זה רוסי. יש מלא מקומות, שכונות, מרכזים. תיגש לאשדוד. השפה הראשית, עברית, כולם מדברים עברית. רק רוסי, רק רוסי. והם מדברים בכוונה ברוסית. ואתה יודע מה? בתור חייל, אני זוכר באפסנאות. התקנה. מה היה באפסנאות? מרוקאים. אני חושב שבדין גדול שיקום, שיהיה לו סמכות של בדין גדול, ויקום בדין, הרב קוק מדבר הרבה על בדין הגדול שיקום, ובוודאי שתבוא נבואה וכו'. יקום, ברור. אז אליהו הנביא לא בא לקרב את ה... אבל בדין הגדול, יעשה הבחנה. כאלה שהם לא שרתו בצהל, יש כאלה שבכלל מתפללים בכנסיות. יש אלפים ש... אז בוודאי לא יכריזו עליהם כיהודים. אבל כאלה שהם כבר נספגו, והילדים הם חלק מבתי הספר שלנו. אגב, אתה לא בעניינים. אתה יודע שהם יש להם בתי ספר לעצמם, שבחרי הצהריים... תאמין לי שבעניינים, אני לא פחות ממך בעניינים. בטוח שכן. אני אגיד לך למה אני בעניינים, כי הסטודנטים שאני מלמד, אני... אבל שהבית דין יגיע כושיח. מה? בעוד רגע שיהיה לנו בית דין, סנהדרין, אז יהיה גם זמן של... כן, אבל כולם יבלעו ויספגו ויצורפו לעם ישראל. זאת, אני לא מאמין שזאת תהיה בעיה ש... תלווה אותנו עוד הרבה זמן, היא תיפטר. אבל בסך הכל, גם אם הבעיה הזאת היא בשוליים, אין התבוללות כמעט, אני מסיים, מי שזכה לחזות 100 שנה מראש בצורה כל כך מדויקת ומלאה, זה הקטע הכי חשוב, זה הסיכום. מי שזכה לחזות 100 שנה מראש בצורה כל כך מדויקת ומלאה, את כל התהליכים שיעבור העם היהודי לאורך תקופה סוערת ורבת תהפוכות, נקרא בתנ"ך נביא. או חוזה או רואה. שמואל הרואה, גד החוזה, נתן הנביא. שמות שונים לנבואה. זכינו שגם בתקופתנו נשלח אלינו נביא השם, שהביא אלינו בצורה הכי ברורה את רצון השם, את המעשה אשר יעשה כל מי שמוכן לפעול עם אל, אשרנו שזכינו. זה הסיכום שלה. הנביא של העם היהודי בדורות האחרונים הוא הרב קוק. עכשיו זה אומר שאם הוא מקבל את ההגדרה של נביא, זה אומר חייבים ללכת לשמוע בקולו וללכת בדרכו. אין אופציה אחרת. כל מי שלא הולך בדרכו של הרב קוק, הוא בבחינת מורד במלכות שמיים. כך ההלכה מגדירה את מי שלא הולך, לא שומע בקול הנביא. מי שלא שומע בקול ישעיהו או ירמיהו, הוא מורד במלכות שמיים. אבל גם לתורתו של הרב קוק יש כבר מחלוקת. לא, אפשר... זה כבר לא בדיוק מה שאתה אומר. אתה יכול, אפשר לפרש בדרכים שונות. דרך אגב, הרב קוק אמר שהוא הסמיך, זה נקרא הסמכה, הוא אמר, מי שממשיך את דרכי,
הוא בני הרב צבי יהודה. הוא בעצם העביר את הסמכות שלו, את הסמכות לבנו הרב צבי יהודה, ולכן אני טוען שגם הרב צבי יהודה במובן הזה צריך לראות אותם כמקשה אחת, את הרב קוק ואת בנו, את הרב צבי יהודה, אבל עדיין יש פירושים שונים. הרב צבי יהודה נסמיך, או כל הרבנים שנסמיך ממרכז הרב כאילו? הרב צבי יהודה לא אמר על מישהו מסוים הוא ממשיך דרכי, לכן באמת התפצלו הדרכים, אבל כאן באמת אולי נשאר לנו חופש הבחירה, האם ללכת אחרי הרב הזה, אחרי הרמור, אחרי מרכז הרב, אבל זה עדיין בתוך המסגרת של תורת הרב קוק והרב צבי יהודה. כל מי שהוא לא בתוך הזרם הזה ולא רואה את עצמו מחויב להגות הבסיסית ולדרך הבסיסית של הרב קוק והרב צבי יהודה, לפי ההגדרה הזאת הוא מורד במלכות שמיים. זו הגדרה מאוד חזקה, זאת מסקנה רדיקלית להגיד על כל הציבור החרדי שהם מורדים במלכות שמיים. עכשיו אני לא המצאתי את זה, מי שמבטא את זה, הרב קוק מתבטא בביטויים קשים, משתמש בביטויים כמו אומר, אנחנו קוראים עוד מעט את פרשת שלח לך, הוא קורא לציבור, לרבנים באירופה, הוא קורא מרגלים, ממש מרגלים, זה ביטוי שהרב קוק משתמש בו הרבה פעמים, הוא אומר רוח המרגליות, זוהמת המרגליות, מעבירה אותם על דעתם ומשבשת את דעתם. הרב צבי יהודה אפילו מרחיק לכת עוד יותר ואומר שהכופרים האמיתיים בדורנו הם החרדים, הם הכופרים האמיתיים בדורנו. אז הוא מרחיק לכת יותר. זה מפחיד לשמוע את זה. אני מצטט. כלומר, אני, מה שאני עושה, אני עושה פעולה שמתבקשת מכל אדם שמאמין בהשגחה אלוהית. מאמין שהקדוש ברוך הוא שיש נבואה, היא הייתה בזמן התנ"ך, והנה מתברר שיש לנו גם נביא בדורנו. מסתבר שהקדוש ברוך הוא לא הפקיר את הדורות האלה שנהיה יתומים ולא קצון, כן, לא רואה, יפה, זה דימוי יפה, מופיע בתנ"ך, לא, הוא שלח לנו נביא. וכל מי שעיניו בראשו, כשקוראים את המאמר הזה, אי אפשר שלא לראות, יש נביא. כי הגדרה של נביא, מי שהצליח, מי שמביא לנו את המהלך של העם היהודי לאורך הדורות הבאים. וכשאנחנו מסתכלים 100 שנה אחורנית, הנה הוא עולה בכף ח' אייר תף רי סמר ד', אנחנו אחרי כמה? אנחנו אחרי כמעט 114 שנה. כלומר, אנחנו אחרי יותר מ-100 שנה, אנחנו מתקרבים ל-120 שנה, יש לנו פרספקטיבה. אנחנו יכולים להגיד, היחיד שראה וקרא ועלה והוביל את הדרך שהתממשה לאורך 100-120 השנה האחרונות, זה הרב קוק. ולכן ההגדרה ההלכתית היא לא, או, איזה רב גדול הוא, נביא. ברגע שאתה משתמש במושג נביא, יש לזה השלכות הלכתיות מרחיקות לכת, שאני מכיר בהן. והנה אני מסיים, אני חותם את מכתבי אליך רבנו באהבה גדולה ובהבטחה, להשתדל תמיד לאחוז בשולי גלימתך וללכת בדרכך, כי ברגע שאני משתמש במושג נביא, זאת חובה בסיסית, חובה הלכתית בסיסית. אין חובה יותר גדולה ויותר בסיסית בעולם ההלכה מאשר לשמוע בכל נביא. זה כל התנ"ך, זה המסר הכללי של התנ"ך, לשמוע בכל נביא. ברגע שיש נביא, אתה חייב ללכת אחריו, גם אם זה אולי לא כל כך מוצא חן בעיניך, גם אם אתה לא תמיד מבין את זה. וזה בעצם הסיכום של המאמר. יש לנו נביא בדורות האלה, וכל ההשלכות ההלכתיות של מושג הנבואה, ההשלכות האלה תופצות לגבי הרב קוק ותלמידיו. מאמר מעניין? נכון, ברתך. אז זה סוג של כמה, ככה איזה מבט כללי ואיזה מין סיכום. מי שרוצה יכול להשאיר את ה...